שידורי ישראל מירושלים. שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 2:30. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים. בצהרי יום כיפור תבשין למדלת, 6 באוקטובר 1973, פרצה המלחמה. שתי ארמיות מצריות חוצות את תעלת סואץ, מבקיעות את קו הביצורים הישראלי ומכריעות את הכוח הישראלי הקטן שעמד מולם לאורך התעלה. כתבנו מוסר על מעשה גבורה אילת. מאות מטוסים, 2,000 כני ארטילריה, עשרות אלפי חיילים מצרים מצליחים בהתקפת פתע למוטט את מעוזי קו בר לב, סמל ביטחונה העצמי של מדינת ישראל. ניסיונות השריון והחיר הישראלי לבלום את המתקפה נכשלים. הטנקים הבודדים שהתקדמו לעבר התעלה נפגעו מטילי הסאגר המצריים שהיו הפתעת המלחמה. כל ניסיונות החבירה למעוזים המותקפים עלו בתוהו. בתום היום הראשון למתקפה ייצבו המצרים קו רצוף לאורך 160 הקילומטרים של תעלת סואץ, במרחק 8-10 קילומטרים מן התעלה. בתנאים שנוצרו המצב היה שלא הייתה קיימת לצהל יכולת להפתיע את האויב. למעשה רצים קדימה והדבר כמובן גובה מחיר כבד. במצב זה ברור היה שלשנות את פני המערכה אפשר רק על ידי העברת המלחמה לתוך שטחה של מצרים, כלומר לצלוח את תעלת סואץ. תוכניתו של שרון, שהתבססה על התוכנית הפיקודית חתול מדבר, הייתה לנוע בתפר שבין הארמיה השנייה והשלישית, כאשר השריון נע ומבקיע לפנים, מרחיב את המסדרון ומאבטח את האגפים. החטיבה הייתה אמורה להגיע לקו המים, להשתלט על המתחן מצפון למעוז מצמד, לחצות בסירות גומי את התעלה ולבסס ראש גשר בגדה השנייה. בקרבות 14 באוקטובר נפגע קשה השריון המצרי בגדה המזרחית של התעלה. כ-160 טנקים הושמדו. נוצרו התנאים לביצוע תוכנית הצליחה. ב-67, כשהגענו לשפת תעלת סואץ כחיל הנדסה, הבנו שהפעם אין מעקפים ואין בערך, אלא אם תהיה מלחמה, כאן נבוא במלוא המשמעות לביטוי. והתחלנו לבצע, התחלנו להתגלגל. חיפשנו ציוד, חיפשנו דרכים איך לפתור את המעבר על המכשול הזה, ובמשך כשש שנים, עם מספר פעולות במכשולי מים אחרים ובתעלת סואץ, קיבלנו את התחושה על גודל המכשול, על גודל הבעיה, ובמיוחד כשיש אויב צפוף על שפת התעלה בגדה המערבית. ולמעשה עד הפסקת האש של 70 התאמנו, סיירנו מפעם לפעם פעולות של העברת כוחות חיר, התארגנות, ונכנסנו להפסקת האש של שנת 70, כאשר פחות או יותר אנחנו יודעים מה צריך לעשות. יש רוב הציוד, יש רוב האמצעים, ורק חסר אמצעי אחד, זה התמסכים, שתוך כדי תקופת רגיעה של 70-73 הצליחו להצטייד, להשתקם ולארגן את הציוד, הכלי הנוסף הזה שהיווה נדבך חשוב מאוד בהצליחה עצמה. עם פרוץ המלחמה יורד גדוד הגישור הסדיר לאזור רומני בלוזה, שם ממתינות 12 דבות מצופים על גבי גורים ומכינם לתנועה. גשר הגלילים תוך אותם ימים ראשונים של מלחמה נבנה ביקום כ-5 קילומטרים מערבית לטסה. גדוד הגישור מתגייס ויורד לימה חצי ביחידים, בונה 9 דוברות נוספות על גבי גורים ומארגן את גשרי המצופים והצנע.
ב-10 באוקטובר מגיע גדוד התמסרים הרפידים על גבי מובילים מבסיסו שעל שפת הכנרת. הגדוד מונה 16 תמסרים בלבד. החל מ-14 באוקטובר מקודמים הדוברות והתמסרים הרפידים ומרומני על ציר הרוחב לכיוון טסה. על פי תכנון, תנוע חטיבת הצנחנים אל התעלה ותעבור על גבי סירות גומי לצידה המערבי. ב-15 באוקטובר, בשעות אחר הצהריים המאוחרות, חוברות שתי פלוגות סירות הגומי אל חטיבת הצנחנים, הכוח המארגן את הסירות ומעמיסן על גבי זחלמי הלוחמים. מתחילה התנועה לתעלה. השעה 21:00, הפיגור בלוח הזמנים גדול. יש סכנה ממשית של כניסה לאור יום, אשר משמעותה איום ממשי על ביצוע המשימה. אמר המח"ט דני מט, אני בכל אופן לא הרגשתי מעולם באחריות כה כבדה כמו באותן שעות. הרגשתי שאנו הננו הראשונים במהלך גורלי זה, וכי עיני כל ישראל נשואות אלינו. ידעתי שכולם, המטה הכללי, הפיקוד ובוודאי האוגדה, ומי יודע מי עוד, מאזינים לרשת שלנו וממתינים לשמוע את מילת הקוד הגואלת, אקפולקו, דהיינו, גל ראשון צלח ונאחז בגדה המערבית. במרחק קצר מן הציר מנהל כוח השריון של אמנון רשף קרבות מרים. עשרות טנקים ונגמשים בוערים מתגיעות אלי הסגר המצריים. בחסות קרב השריון מתקדם כוח החטיבה לעבר התעלה בלי שיתגלה. ראינו הרבה עבודות של כוחותינו, וזו לא הייתה עבירה כלום, זו הייתה עבירה מאוד קשה. במקביל להתקרבות הכוח לאזור החצר, הונחתה באמצעות מפקדת הסיוע החטיבתית ארטילריה כבדה משני צידי התעלה באזור הצליחה. האות ניתן לכוח החאן להתחיל במשימתו. ואז פעלנו מהר מאוד. זאת אומרת, הורדנו את הסירות מלמעלה והכנסנו את כל הציוד לתוך הסירה. ברגע שעסקנו בכניסה לציוד הסירה, נפל פגז קרוב אלינו. אחד מהמפרידים התחיל לצעוק מקצת. הגיע אליו חובש, ואני באותו זמן אמרתי, אוקיי, נמשיך עם מפעיל אחד. הסירות מועלות לקצה הסוללה. הכוח ממתין לפקודה להורידן אל המים. זה היה קטע שהייתי קצת חסר סבלנות, כי הסירה הייתה על הסוללה למעלה, והיא חשופה לכל כדור. וצרור מהצד השני פשוט הורס את המשימה. ואנחנו בתוך איזשהו פתח עם הסירות שלנו, יושבים צופים, רואים שהסוללה שלנו נקייה, ולא צריך לבצע תרגולות של פריצה. וניתנה פקודה להיכנס למים. הייתה בעיה פיזית להעביר את הסירות את המים, להוריד את הסירות למים. זה סירות כבדות, עם מנועים, עם המנועים, עם הדלק, עם הכל. להתחיל פשוט להעביר אותם את הסוללה הזאת, שהיא מאוד תלולה, מאוד חדה. הבעיה היא לא רק בעלייה, גם בירידה, שהסירה לא תעוף לתוך המים, כל האנשים. חילקנו את הפיקוד שגרו נקבע לפקד על כלל הצליחה של סירות הגומי. והיו שתי גזרות, של אחת מהן פיקד אל חנן פס, והשנייה הייתה בפיקודי. שיטת עבודה, שיטת יויו נקראת, כלומר, כל סירה מעמיסה את ששת הצנחנים בחוף של כוחותינו, פורקת בחוף השני, חוזרת על פי סימון, אני הייתי עם פנה, סימנתי לכל סירה בדיוק לכאן להגיע, ולצוות לכאן לעלות, וזה עבד ממש על פי התרגולת. מאותו רגע ואילך כל אחד לנפשו היה. זאת אומרת, אתה התעסקת עם הסירה שלך, לא חשבת ימינה, שמאלה, לא מעניין אותך כלום, ואז אמרתי להתחיל לחפש את המשוטים. שם בסיימית לקחת את הנגד של הסירה, ואנחנו טסנו קדימה.
בשלב הזה אני מעביר אחורה בקשר. מילת הקוד אקפולקו סימנה את תחילת השינוי במלחמת יום הכיפורים. למילה הזאת חיכו ימים רבים. חיילי החאן סימנו את נתיבי המעבר על הסוללה. ואת כל זה צריך לעבור. וצריך לעבור מהר, ומישהו חייב לעשות את זה. וזאת משימה הנדסית טהורה. לוחמי ההנדסה הקרבית עמדו בפני רגע היסטורי. העברת כוחות צהל לגדה המצרית, ואולי שינוי פני המערכה כולה. התנועה לתעלה הייתה תנועה קשה מאוד. ציר הכביש היה חסום משני עברה, וגם על גבי הציר היו כלים. נעו לפנינו טנקי דחפור ודחפורים שפינו את הציר. בשלב מסוים ירדנו עם התמסכים לצידי הציר, וזה עלה לנו בזמן ארוך לחזור אל הציר. התוכנית אמרה, לפי התוכנית היינו צריכים לרדת מציר הכביש לציר טרטור. דקות ספורות לפני הירידה לציר טרטור קיבלנו הודעה בקשר שלא ניתן לרדת מכיוון שהציר הזה חסום. בדיעבד התברר ששני הגדודים, גדוד קטונים וגדוד של סיירת שקד, הושמדו שם על ידי טילי סגר מצרים מכיוון החווה הסינית. אנחנו המשכנו כאמור בציר הכביש עד שהגענו אל התעלה. בשעה 5:30 בבוקר תמסך ראשון גולש למים. זה היה רגע היסטורי, אנחנו שהתאמנו כשנה וחצי לרגע הזה. קשה להבין את הרחשי הלב שהיו לכולם, אני יכול לדבר עליי אישית. הייתה מעין פעימה חסרה בלב, תמסך ראשון במים בשעה 5:30. הדוברות, התמסכים התחילו להתחבר לדוברות, התחברו לחמש דוברות חד-כיווניות. במקביל לזה אני עברתי בסירת גומי לגדה השנייה ובדקתי את החוף לנחיתה של התמסכים. דוברת תמסך ראשונה שהייתה מוכנה במים הייתה הדוברה של שפר, כאשר אני לא פספסתי את הרגע, עליתי עליה ואיתה עברתי לגדה הרחוקה עם הטנק הראשון שצולח את התעלה. רגע ירידתו או נחיתתו של הטנק מהדוברה היה רגע מרגש ביותר. שוב, הרבה מאוד זמן אנחנו מתאמנים ומפמפמים בחיילים את הרגע או את האקט המיוחד הזה של העברת הרקם לגדה הרחוקה. עשרים ושמונה טנקים מהחטיבה של חיים ארז היו בגדה המערבית בבוקר יום הצליחה. עם שחר נחסם ציר הכביש על ידי ירי טילי סגר. הכוח הישראלי נמצא למעשה במצב של ניתוק. במפקדת החזית ובממשלה מועלים ספקות לגבי יכולתו של הכוח בצד המערבי של התעלה להחזיק מעמד. ואולם ההחלטה היא לא לפנותו, לפרוץ את הציר החסום, להזרים כוחות נוספים, להציב קשרים על התעלה. הצליחה בוצעה בהפתעה מוחלטת. בצהרי היום הראשון לצליחה מודיעה ראש הממשלה הגברת גולדה מאיר את ההודעה הבאה. בשעה זאת, כשהננו מכונסים בישיבת הכנסת, כל כוח צהר גם בעבר המערבי של התעלה. ודאי לא תצפו לתיאור מפורט של המערכים והתוכניות של צה"ל, ולהוסיף דברים על משמעותם לסגנו בעוד הקרבות בעיצומם. ברכת העם שלוחה לצבא הגנה לישראל, חייליו ומפקדיו. ארמיה שנייה מצפון, ארמיה שלישית מדרום. לא פשוט, אבל הפקודה ניתנה, הסירות נעו, התמסכים בעקבותם, ואנחנו עם הגשרים, עם הדוברות הכבדות, ננו, וב-17 לחודש עם שחר הגענו לתעלת סואץ. ביחידת ההנדסה שאליה הצטרפנו, דוברות ענקיות. אלה מונחות על משטחי גלגלים, מהסוג שמטוסי ג'מבו נוסעים עליהם בימים כתקנה. טנקים גוררים את הדוברות. את יחידת ההנדסה מלווים כוחות שריון וחרמש. אלה יגנו עליה מפני כוחות אויב שאפשר ומצויים עדיין בסביבה. עדי הלחימה קרובים מאוד. השלווה נעלמת מתחת
עצום תופס את מקומה. רוצים להגיע מהר לקו ובשלום. עתה מפגיזים את כוחות הליווי שלנו. אנו מוסיפים לנוע, ואילו מעבר לרכס נטושים קרבות נגד כוחות האויב. אנו רואים היטב את פגיעות הפגזים. הזחל שלנו מוזעק לחילוץ פצוע. אנחנו יוצאים, ובמלוא הכנות, עכשיו אנחנו כבר ממש פוחדים. עם זאת, עושים את המוטל עלינו ומתקדמים לתוך האש. עודנו נעים למשימת החילוץ ומולנו מגיע טנק ועליו פצוע. מודיעים לנו בקשר שמשימתנו בוטלה. הטנק, כך נראה, היה זריז יותר. יחידת ההנדסה מוסיפה לנוע בליווי כוחות ההבטחה. הציוד הכבד מסרבל את התנועה. הטנק הגורר נע כסוס הרתום למרכבה. לכשיוכנסו הדוברות למים בעוד שעות אחדות, ישוטו בכוח המנוע המותקן בהן. משקלה של כל דוברה 80 טון. היא יכולה לשאת טנקים וציוד אחר. חיבורן של מספר דוברות יחדיו יכול ליצור גשר לכל רוחב התעלה. זה עתה שמעתי את מפקד כוחות הצליחה, המשדר אל מפקד הדוברות. נועו מהר ובכל הכוח. אנו מצפים מכם להרבה. יש צורך במלאכת חילוץ בדרך. במקומות שבהם נפלים במכשול או שיפול הדרך חד, נכנסים לפעולה הטרקטורים הכבדים הנעים איתנו כל העת. הם מיישרים את הדרך ומסלקים את המכשולים מפני הדוברות. העיכובים מגדירים את המתח. מכשיר הקשר חוזר ומזכיר שעל שפת התעלה מצפים לנו בחיליון עיניים. סוף סוף והגענו. השריון וחיל הרגלים ממתינים לנו בחסות סוללת האפר שעל שפת התעלה. אנחנו יודעים שהחבר'ה של סירות הגומי צלחו כבר את התעלה, התמסכים פועלים בשטח, חוששים לחבר'ה, וממשיכים עם אור בוקר בחווה הסינית. הדוברה שלי הותקפה על ידי טילים. הטרקטור שנסע לפניי עם לוזי זיכרונו לברכה ואיתמר חטפו פגיעה ישירה. צעקתי להם, לוזי נפגע, איתמר הצליח לקפוץ. אני חטפתי שני טילים ברמפות וקפצנו למטה, ותוך כדי ריצה ליד הטנק שאנחנו אוחזים את השופרת של המד, נותנים הוראות לטנקיסט, ממשיכים, מגיעים לתעלה. בכניסה רואים דוברה פגועה של יהודה מונה, זיכרונו לברכה, וכל צוותו זיכרונו לברכה. אנשי ההנדסה אינם מאבדים אף רגע. דוברות וסירות מורדות למים בזו אחר זו, והעברת הכוחות מתחילה. מזג האוויר נאה, מי התעלה שקטים ורגועים. ממש אידיליה, אומר חייל אחד. חכה, רק התחלנו את העבודה, עונה לו אחר. קבוצת מפקדים בוחנת את שפת המים כדי להוריד דוברה נוספת. ברגע זה מסתיימת השאלה. הפגזה המצרית יורדת עליה. קבלת הפנים שזכו לה במרכאות הדוברות באותו היום הייתה קשה וכבדה. אין טילי סגר, אין ארטילריה. וזה אולי היה הגורם המאפיין ביותר את מבצע הצליחה בשמונה הימים הבאים. ההבנה בצד המצרי שבנקודה הזאת ייפול לשבט או לחסד תוצאות המלחמה, וכתוצאה מזה נאלץ נמצאו אנשי הצליחה ומערך הצליחה להילחם בכל יום מחדש כדי שהגשרים האלה יהיו גשרים פתוחים. הגשר מתחיל לבנות, יהודה חודד, זיכרונו לברכה, נמצא ופועל על הגשר. אני, עם הצוות שלי והדוברה, היות והיינו פגועים ברמפות, ידעתי שאנחנו לא יכולים להתחבר לשום דוברה אחרת, ובתיאום עם יהודה החלטנו שאנחנו הולכים לנחיתה ב... בגדה המצרית, בגדה המערבית, וכך יצא שהתמזל מזלנו להיות הראשונים בין הדוברות לנחות בגדה המצרית. הזרימה הייתה קשה מאוד, הייתה זרימה לכיוון האגם המר,
ברקע תמסכים מעבירים כוחות, מעבירים רכב קרבי, סירות הגומי. בשלב זה כבר התחילו להעביר פצועים, ואנחנו עוגנים, קפצתי מהדוברה, ואני זוכר שנעצתי דגל, דגל קטן של ישראל, של יום עצמאות כזה באדמה, חזרנו לצוות, הורדנו את החבר'ה למגננה, והתחלנו לעזור בגישור הגשר. היה שקט מופלא מסביב, ההרגשה הייתה בלתי רגילה, הרגשנו כמו דג במים, כמו שאנחנו רגילים, כמו כל האימונים שעשינו כל הדרך. אחרי היום הראשון שבו המצרים לא יתרו את אזור הצליחה, החלה הפגזה מסיבית על אזור הצליחה, פגזי מרגמה וקטיושות נחתו ללא הרף. במקביל לזה לא הופסקה העברת הטנקים על גברי דוברות התמסך. הדוברה של פריד, אחרי שהורידה שני זחלמים מעל גבי הדוברה, חטפה פגיעה ישירה, וטבע פריד וחייל נוסף נפגעו ופונו. ב-18 לחודש, בשביבות שעה 10, הפגזה קשה מאוד בתעלה, העברה מסיבית של טנקים. אני מקבל הודעה בקשר מאטיאס, מפקד הדוברה, שיש לו שני מנועי דוברה שלא פועלים, שני טנקים על הדוברה, והוא לא מצליח לנחות בגדה הרחוקה. בעזרת סירת גומי הגעתי למקום ועליתי על הדוברה. תוך כדי עלייה חטפה הדוברה פגיעה ישירה, ותוך מספר שניות הדוברה התהפכה ושני הטנקים והדוברה צללו למים. חבר'ה שלנו התחילו להיפצע. התאגד שלנו בכניסה לחצר עובד כמו מטורף. הרופא, החופשים עובדים כמו תמנונים, זרועות של תמנונים, מטפלים בפצועים מכל החילות. מסעית תחמושת נפגעת, אנחנו מעבירים אותה והיא מתפוצצת בצד השני של הגדה המערבית, וחיילים ומפקדים רצים ודואגים לשלמות הגשר. עם בוקר ב-17 באוקטובר, לאחר הגעת והשקת הדוברות הראשונות למים, הוחל בבניית הגשר הראשון, גשר הדוברות. חיבור 9 הדוברות לגשר התנהל תוך דבקות במשימה, מלווה באש הפגזות והתקפות בלתי פוסקות מן האוויר, והיפגעות רבים מהעוסקים במלאכה. בשעה 4:30 אחר הצהריים הסתיימה בניית גשר הדוברות, ובשעה 6:30 הוחל במעבר טנקים על גבי הגשר. לאחר מעבר 20 טנקים נקרע הגשר. תוך אלתור מהיר על ידי קשירת שני חלקיו וגישורו בעזרת טנק גישור, התאפשר המשך מעבר הטנקים על גבי הגשר. גשר זה נשא את שמו של רב סרן יהודה חודד, זיכרונו לברכה, שעל בנייתו פיקד ונפל בסמוך לו ביומה האחרון של המלחמה. גשר הצנע, שהינו גשר מצופים מצויד בחלקות, נגרר לתעלה החל מבוקר ה-18 באוקטובר, הגיע למים ב-20 באוקטובר והושק תוך כדי הפגזה בלתי פוסקת. גשר הצנע קיבל את הכינוי גשר ברוך על שמו של סגן אלוף ברוך דלאון, שנהרג בסמוך למקום הצליחה, בהיותו קצין ההנדסה של אוגדת הצליחה. כל הכפרים בעולם בנויים על העיקרון הזה, בנים את הגשר בתוך המים. אם יהיה ממול האש חזקה, אתה לא תוכל לבנות את זה. כאשר אני הצעתי את ההצעה הזאת, אם לא אלוף טל, לא היו דנים, כי הוא קיבל את הדבר הזה עם כל המרץ שיש לו, הכניסו והתחילו לבנות. הגענו לאותו מקום בו הורכב הגשר. ובשעה 11 בלילה הגשר הגלילי היה מורכב, וניתנה הפקודה להתחיל לנוע בגשר. אני לא אשכח לעולם, ודוד לסקוב עומד בתוך האבק, עפו שם קטיושות, הייתה ארטילריה, מה לא היה שם? הוא עומד בתוך האבק והגשר התחיל לנוע, ועומד דוד מצדיע לאותו מונסטר על גלגלים של צועד, עומד מצדיע ובוכה, והוא באמת בכה. אני עמדתי על ידו, ותאמין לי שגם לי עמדו יותר משהו דמעות בעיניים. מבצע גרירתו של גשר הגלילים ממקום בנייתו ביוקון שממערב לטסה עד התעלה היה קשה ומורכב.
כוח טנקים בלתי מאומן ועייף מהמלחמה שעבר, החל בגרירתו ולאחר מספר קילומטרים של גרירה, נשבר הגשר ותיקונו לקח מספר שעות. מעבר נתיב הגרירה הקשה דרך החווה הסינית השורצת חיילי אויב, מנע את המשך קידומו, ורק ב-18 באוקטובר, לאחר שהוברר שהמצרים פונו מציר טרטור, נמשך בגרירתו של הגשר תוך הפגזה והיריד טילים בלתי פוסק לעברו. בשעה אחת לאחר חצות של ה-19 באוקטובר, הושק גשר הגלילים למים, הוכשר והתחילו להעביר אליו כוחות. גשר הגלילים קיבל את הכינוי גשר ג'וני, על שמו של סגן אלוף תני אהרון ג'וני זיכרונו לברכה, שהיה קצין ההנדסה הפיקודי ונפגע בקרבת התעלה בעת סיועו בניתוב ציר גרירת הגשר לתעלה. ב-27 באוקטובר החלו דחפורים לדחוף אלפי מטרים מורכבים של חול וחרסית אל המים. לאחר 6 שבועות של עבודה מאומצת, הוא עמד לרשות צהל גשר יבשתי בין שני גדות התעלה, שבהמשך צופה באספלט והיווה חיבור יבשתי בין היבשות אסיה ואפריקה. אני רואה במהלך הזה של צניחת התעלה והעברת כוחות קדימה בעצם את המהלך המכריע של המלחמה. הצליחה יושם עקרון ההפתעה והצלחה מרבית. בתכנון הקרב נשמרה גמישות מחשבתית שאפשרה שינוי בתכנון כדי להתאימו לסדק שהצטמצם. כל עם ישראל, מראש הממשלה ועד אחרון החיילים בשטח, הבינו שברגע שהכוח הזה פעל ואפשרו את הצליחה ובניית הגשר הראשון, יצאנו ממצוקה של צבא שהוא היה מורס עד אותו רגע לצבא מנצח. ההקמה של מערך הצליחה ובעיקר איתור הבעיה, איתור הפער המבצעי ואחר כך מתן פתרון נאות לבעיה ומימושו במלחמת יום הכיפורים הוא אולי דוגמה קלאסית לדרך שבה עובד חיל כמו חיל הנדסה. חיל שמדי פעם מוצא את עצמו במצב שבו כל הצבא ממתין לפעולה שלו, ורק פעולה נכונה של החיל הזה יכולה לפתוח את הדרך לכוחות האחרים. עם ישראל חב הרבה מאוד לאותו קומץ קטן של אנשים, שבשבעה ימים תחת אש תופת נוראית, תוך סיכון עצמי, הפעלת כלים והעברה של מעל 120 טנקים והרבה מאוד כלי רקם אחרים, העברת נפגעים, פינויים לתאגדים, הביא לכך שעם ישראל יוכל להרים ולזקוף את הראש בסופה של המלחמה. הרגשה בלתי רגילה, הרגשנו שעשינו את זה, והרגשנו ששינינו את מפת הקרב, את תוצאותיה. ואולי, אולי, יכול להיות שבאותו זמן גם חשבנו שאולי באיזשהו שלב זה יהיה אולי גשר לשלום. חוזר, אבל תמיד אחד חסר, והחשבון שאין לו סוף חייב לחלות. שיר, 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 שיר. Thank you.
אהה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 ה